כן, ערב טוב גדעון. ערב טוב. תשמע, יש לנו פחות משתי דקות, אני אתן לך לומר את מה שאתה רוצה בתגובה לדברים שאומר יוני אלמוג. אתה היית חבר ופעיל בכיר, סגן יושב ראש האיגוד בהנהלה בארבע השנים האחרונות. טוב, אשר לה... הלו. כן, אשר להכרזתו של יוני על הסגנות, אז יש משל יפה בספר שופטים שנקרא משל יותם, אני אפנה את כולם לשם. בקיצור, עוד נשארת בשתי דקות, שש או שבע קבוצות בליגת על, אני אומר לכם, זה לא אשמה ישירה של איגוד הכדורעף, אנשים שוכחים את הבעיה הכלכלית שעוברת על הקבוצות. כשראש עיריית הוד השרון מקצת את התקציב ב-50%, או ראש עיריית רמת השרון מחליט לסגור את הקבוצה, או בעיות שיש בעילבון, קריית אתא, חדרה וכפר סבא, להאשים את האיגוד, אני חושב זה קצת עזות מצח. אני רוצה רק להזכיר לכולם שהבעיה הכלכלית של איגוד הכדורעף, הבעיה התזרימית הקשה, נובעת מדבר אחד ויחיד. איגוד הכדורעף, יש לו בעל חוב אחד גדול שנקרא אגודות הכדורעף, שחייבות לו 750 אלף שקל. אילו האגודות האלה היו משלמות חצי מהחוב הזה, מצבו של האיגוד היה הרבה טוב. איך פותרים את הבעיה הזאת? איך פותרים את הבעיה הזאת? כרגע אין פתרון מיידי, האגודות האלה הם עצם מעצמותינו, בשר מבשרנו, איגוד הכדורעף לא מקשה את ידו, נוהג ברכות, כי בסך הכל הוא בא לקראת האגודות, אנחנו מבינים את האגודות, את המצוקה של האגודות שיוני הזכיר, ועוד פעם, זו הסיבה העיקרית לשש או שבע קבוצות, כל ניסיון לחוטי, עוד קבוצות ראינו, זה לא עובד, צריך להיות מהלך טבעי. 15 אבל... שניות גדעון. טוב, 15 שניות אני לא אספיק הרבה, אבל אני חושב שההנהלה היוצאת עשתה הרבה דברים טובים, קל לזרוק רפש ולהכפיש, אבל בהזדמנות הבאה, אולי תיתן הזדמנות, אני אפרוט בפניך את תן לי שלוש דוגמאות, שתי דוגמאות, אתה יודע מה, בוא נסכם שנדבר בשבוע הבא. תראה, פרויקט נבחרת זלינגר שהפך להיות מותג בספורט הישראלי, לא רק בכדורעף, פרויקט נבחרת הגברים שיוני סוגר אותו באופן תמידי ועקבי כבר 3 שנים, ועוד כהנה וכהנה ליגות. אז בואו נסכם שאנחנו נפגשים כאן בשבוע הבא ונוכל להאריך בעניין הזה. גדעון רוזנשטיין, חבר הנהלת איגוד הכדורעף. שופטים פרק ט' משל יותם, להתראות. רצים לקרוא את זה. מן הסתם אני מניח שיהיה מאבק על תפקיד סגן יושב ראש האיגוד. לא יהיה מאבק. נדבר על זה בשבוע הבא. תודות לדנה.